שלום לכולם. אני שמי בוסנה, אמא לשלושה ילדים. שמי אברהם יברוליש. אני פנטשה שיטו. שמי עטלה. אני מתנדבת עם הקבוצת עוד בנות ביחד, קבוצת נשים, בביטוח לאומי, לעזור לקשישים. הם לא יודעים בכלל מה מגיע להם. הם לא מבינים, הם לא יודעים את הזכויות שלהם. הביטוח לאומי יזם בשביל לעזור לקהילה שלנו. פעם בשבוע אנחנו מגיעים כל הזמן לביטוח לאומי עם חברות שלי. אנחנו קודם כל לומדים מה החוק של הביטוח לאומי, הם מלמדים אותנו. אז אנחנו מוצאים את זה לציפור שצריך. ואנחנו הולכים לבית שלהם, מדברים איתם בטלפון, מסבירים להם. לעזור למלות בטפסים, לעזור להם יש צורך לתרגם. אז לפי זה המון המון קשישים נכנסו לזכאות שלהם, להשתמש כמו שצריך ויעדו גם לזה. זה נותן לנו הרגשה טובה. וואו, הרבה תודות, זה עושה טוב בלב. אפילו שאני עוזרת בן אדם אחד, זה הרגשה טובה עושה לי בפנים.